קדימה, צעד קדימה. צעד קדימה מהר. מבט! מבט! יורה! עוד אחד, קדימה! סרוק, תראה את המוצא אותו. מבט! תותח אני יורה! אנחנו נצטרך פה מעלינו חוזי קודקוד, קיבלת עבור? עוד רגע נשים ואנחנו נהיה עם שני קטממים להבטיח את המרחב עבור. אחד קודקוד, המבנה שאני יורה עליו מלוכח קומה עליונה, תן פגש. תותח אני יורה? קודקוד עוצמה, מלוכח אחד מושמד. אני רוצה שתישאר רגע לבודד שם מדרום, עוד קטנה פקודות. אנחנו בהתבצרות, יש לנו פרחים. אנחנו כרגע בחבירה של כוח צבאי. לא. חשוב לשמאל. בטח לימין. בטח לימין. לא יצא לו עדיין. כל הכבוד לכם. כולם בסדר. רגע חבר'ה, עוד לא הגענו הביתה. גאה בכם בטירוף.